אני חושב שאם אני מנסה למתח ככה דקות אחרי המשחק, אנחנו מרגישים פספוס גדול מאוד. ניצחנו, שזה חשוב מאוד, עשינו תוצאה טובה, אבל פספוס, אנחנו בבית, לעיני הקהל שלנו, היה לנו יתרון מאוד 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 גדול בכל מה שקשור להזדמנויות, משחק אגפים טוב, צירופים. אני חושב שהיינו צריכים לגמור את המשחק הזה עם יותר מהפרש של שער אחד. וזה חבל, אבל אמרתי לפני שמשחקים בפלייאוף של צ'מפיון, בוודאי שאין מצב שזה יכול להיות חד צדדי וקל, ונעשה הכל לבוא לבלגיה, יהיה קשה מאוד שמה. ולעבור שנה, לכתחילה שהם יבואו, גם אם הם משחקים בחוץ עם שלושה חלוצים, גם 27 וגם 9 וגם אלניב ברדה, ידענו שהם יבואו וינסו ללכת קדימה. אנחנו, תוכנית המשחק שלנו הייתה לבוא מהרגע הראשון, ללחוץ על הכדור בכל מקום במגרש. אני חושב שעשינו את זה מצוין, לחצנו על הכדור עם ולדימיר, אמשה, עם גולסה, עם ורד, הבאנו שחקנים מהאגף, טלב רק בחצי הראשון יצא כל כך הרבה פעמים משום מה, כל אחד יצא מהחלק האחורי, ואני חושב שהיום הם לא הסתדרו עם זה. חבל שאנחנו ביתרון כזה, גם בהחזקה של הכדור, גם במצבים, גם בביתות, לא כבשנו יותר משני שערים. זה יהיה סיפור שונה לגמרי. כל קבוצה בדרך כלל בבית משחקת שונה. אנחנו ראינו גם את המשחק של גנק נגד פרטיזן, וזה היה שונה, המשחק בית שלנו משחק החוץ, ככה שברור לנו מאוד שיהיה משחק מאוד מאוד קשה. יש לנו מספיק זמן ללמוד אותם, נראה איך חוזרים, כמה שחקנים שלהם מהרחקות. אני מקווה שכולם אצלנו מרגישים בסדר, נצטרך לבוא עם רמת מוכנות מאוד מאוד גבוהה, וכאשר אתה מנצח, אני חושב שזו תוצאה טובה, צריך לבוא לשם ולהציג את היכולות שלנו, ויש לנו יכולות. אני מקווה שנדע שם להפקיע שער ולעשות תוצאה טובה שתביא אותנו לשלב הבא. קודם כל אני שמח שניצחנו, לא הייתה מטרה, וזו מטרה גם בכדורגל. ברור שיש איזושהי אכזבה בכך שספגנו את הגול, וזה יקשה עלינו קצת בבלגיה. אנחנו שחקנו 60 דקות בקצב מטורף, כפי שאמרתי קודם. אני חושב שגם בחצי השני שחקנו מאוד מאוד מסודר, כאשר ההנחיות היו לבוא, שחק גבוה, להתכווץ מבפנים, לבוא ולנסות למצוא, ההגנה שלהם שיחקה מאוד מאוד גבוהה, וההנחיות היו למצוא את המשה ככה שנוכל לבוא לעשות את השלישי. אני לא חושב שהם לא, בסך הכל גנק לא הגיעו להרבה הזדמנויות, היה ריבונד אחד במרכז השדה, ואז ספגנו כפי שיכול לקרוא בכדורגל. עם המצבים אני אכן הסתדרנו די טוב, ורק אחרי שספגנו משהו כמו בסביבות הדקה 60 נכנסו אנשים רעננים, עדיין המשחק היה בשליטה שלנו. היה לנו כמה חצאי הזדמנויות עם ורד, עם יום פולסקי, שעם עוד מסירה נכונה, החלטה נכונה, היינו עושים יותר משער אחד. בכל מקרה יש גם יריב, צריך לכבד אותו, ולא רק אתה נמצא במגרש. דוידוביץ' אכן באמת שיחק טוב, בטוח, היו לו כמה הצלות טובות, אבל אני דווקא חושב שמשחק ההגנה שלנו היה טוב. אתה לא יכול, גם איציק וגם סערי, טלב ומשומר שיחקו טוב בהגנה, הם נזרו גם בקשרים, אתה לא יכול לצפות כאשר אתה משחק ברמה כזו נגד קבוצה כזו שהיריב לא יגיע להזדמנויות. אז היריב הגיע לא הרבה הזדמנויות, אבל הוא הגיע והפקיע. כדורגל.